שלום, נדבר על תהליך הגישור. מה צפוי לכם בתהליך גישור? אתם באים אליי להתגרש, להגיע להסכם גישור, גירושין. אז מה התהליך? מה עושים? אז קודם כל יושבים איתי בפגישה. לפעמים יש לי גם שותפה או עורכת דין או עובדת סוציאלית, אז יושבים ביחד ומקבלים קצת רקע. מה הביא אתכם להחלטה הזאת להתגרש? מה הרקע שלכם הפרטי? מה אתם מתכוננים לעשות? ואחר כך, אם זה באמת יוצא שאתם באמת רוצים להתגרש, הרבה פעמים זוגות, גם שבאים להתגרש, אז גם יש איזה משהו שרוצה להישאר יחד, אז בודקים את הדבר הזה, כי אולי ניכנס גם לתהליך טיפולי. זו גם אפשרות, בהחלט. אבל אם באים להתגרש בגישור, אז קודם כל מקבלים רקע, ואז אם בטוח שאתם רוצים להתגרש, אז מדברים על כל הנושאים, נושא המשמורת, נושא הסדרי ראייה, נושא המזונות, נושא חלוקת רכוש, כן? ומגיעים להסכם על כל הנושאים הקשורים בגירושין, כותבים את הכל וחותמים על המסמך, והמסמך הזה הולך לקבל, אם תרצו, לקבל תוקף של פסק דין משופט, מבית הדין, וזה ההסכם שלכם. זה מאוד מאוד מקל על העבודה, והתהליך יכול לקחת בין, בוא נגיד, 10 ל-20 שעות עבודה. זה תהליך וולונטרי, זה תהליך רצוני, זה תהליך מכובד, זה תהליך בונה אימון, וזה תהליך שיש בו הרבה יתרונות מאשר ללכת לבית המשפט וללחם ולהטיל רפש אחד השני, וכל אחד שמתבצר בעמדותיו. אז זה בגדול, זה מה שצפוי לכם, זה תהליך נעים. הרבה פעמים יש לנו פגישות רק עם צד אחד, לברר איתו מה השיקולים שלו, ואז נפגשים יחד עד שמגיעים להסכם. עכשיו, לא כל מקרה מתאים לתהליך גישור. יש מקרים, בהחלט אם יש אלימות, או אם יש פחד מצד אחד, כן? אז זה יכול להיות מקרה שלא מתאים, אז צריך גם לשקול, גם פגישה ראשונה שוקלים באיזה תהליך ללכת, כי יש גם תהליכים כמו גירושין בשיתוף פעולה, שזה תהליך יותר מתאים במקרים מסוימים. טוב, אני מקווה שזה עוזר. אני דוקטור יונתן גלס, שלום ולהתראות.